עדיין כאן, ריקוד זוגות. היה לי איזה פעם ריקוד בביצוע שלי, של שירה שלי, עכשיו הביצוע הוא של הבת שלי, לכן הריקוד לגמרי השתנה, מתחילים גם הבן וגם הבת באותה רגל, ברגל ימין. אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה, סקל. הבת עוברת לצד שני, אחת, שתיים, לפנים ולאחור ברגל שמאל, צ'ה צ'ה בשמאל למרכז, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה, סיכול ומתיחה, וביחד, ביחד, הכנה שמאל, סיבוב, שלוש, ארבע. מכאן אנחנו ממשיכים כל אחד על הקו שלו. בעצם החלק הראשון הוא רק פעם אחת, ישר עוברים לפזמון. יש לנו צ'ה צ'ה וסקל, סיבוב ועצירה. בשמאל אנחנו מתרחקים אחד מהשנייה עם מתיחה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, חוזר שנית. צ'ה צ'ה וסקל, סיבוב, שתיים, עצירה. ומכאן יש לנו שינוי קטן, אחת, שתיים וסגור, הבן עומד מאחוריה, ואנחנו עושים ימינה, שתיים, שלוש, ארבע, פתיחה ומתיחה, והכל מתחיל מההתחלה, אותו קטע, כשבעצם אחרי שאנחנו עושים את הריקוד פעמיים, אנחנו מסיימים את הריקוד באחת, שתיים, שלוש, וסוגרים לחיבוק. אלם שחור עיניים ואני ילדה, הקשבתי לדבריך ושמעתי אגדה, בחליל בתוף ובמצלתיים העולם נבנה, בשירים חולמים שנה אחר שנה. אתה איתי הלילה כמו לפני שנים, כשלמה רואה בשושנים, שוב אנחנו יחד צוחקים לזמן, עדיין כאן, עדיין. ידענו שר ומבול וחילופי עונות, ואת אהבתה של הנבה שבבנות, החליל צלול והד מסלע שוב עונה אמן, ושירנו הישן עוד מתנגן. עדיין כאן, עדיין כאן, עדיין כאן.